אנחנו משלימים עכשיו ארבע שנים טובות למדינת ישראל, והולכים לבחירות. כמו כל דבר טוב, גם הממשלה הזאת הגיעה לסיומה. אני חושב שטוב לבוא לעם שרוצה ממשלה לאומית חזקה, ולבקש את האמון שלה, כדי שישראל תחזור לנצח. אנחנו משלימים עכשיו ארבע שנים טובות למדינת ישראל, והולכים לבחירות. כמו כל דבר טוב, גם הממשלה הזאת הגיעה לסיומה. אני חושב שטוב לבוא לעם. שרוצה ממשלה לאומית חזקה ולבקש את האמון שלה כדי שישראל תחזור לנצח.